לכם, שהקדוש ברוך הוא בבחירות האלה יבדוק מי הולך איתו, מי עם הקודש, מי עם החול. כי אם אתה לא תבחר, אז הקול שלך הלך לעבדו, במקום שלחזק את מי שצריך, את הרב עובדת המפלגה. וזה הולך אליהם, הם מנצחים, אחר חס שלום, ואז הם עושים בבית ספר שלהם, אתם יודעים מה רוצים להכניס? מה יהיה איתנו? אתה רוצה להכחיד את העם, העם היהודי? מה אתה רוצה? ואני לא רוצה לעשות לכם צער, אבל אני רוצה שתפתחו את העיניים. עוד כמה ימים יש לכם את ההזדמנות להראות לקדוש ברוך הוא, תראה בעולם, אני לא איזה צדיק. אבל אני מגיע לקלפי, רואה את הפתק של הרב עובדיה, טראח. בעולם זה בשבילך. עשיתי את שלי. ראש השנה מגיעת, עזור לי השם, אני צריך אישה, ילדים, אני צריך. בעולם אין שום בעיה, הרב עובדיה למה לבוכה בשביל חסר. הוא אמר את זה הרב עובדיה. הרב עובדיה אמר, הבטיח, מי שישים לי את הפתק שלי, של מפלגה קדושה שפתחתי, אני ביום הדין יגן עליו. וכשהוא אחרי 120 שנה יגיע למעלה, הוא יראה שהוא בנה בתי כנסיות, מקוואות, הוא יראה הכל. אני בניתי בית כנסת, אני לא קבלן. אני כאילו, עמך ישראל פה עובד בבנק. אתה בנית בית כנסת, כי אתה בחרת במפלגה שלי, מחר מחרתיים בנו בית כנסת, זה שלך הצדיק. מרן הבטיח, ש"ס, הפתק שלך ליום הדין. ש"ס.